זאת אומרת שהמימונה זה זמן של אמונה בעוונות הרבים והרעים. מה אנשים היום עושים? יוצאים לשדות, לפרדסים. למה הולכים לשמוע כל מיני זמרים, נשים, השם ישמור ויציב? עושים מעשה זמרי ומבקשים שכר כפנחס. כל מיני זמרים, זמרות, חדד ותמה, איתור, נפיש וקדמה, כי שרית עם אלוקים, חמד על אצלם. לא יבוא ולא יהיה על עם ישראל, השם ישמור. זה להפקיע, זה לעקור את האמונה מעם ישראל. זה האמונה, עיקר העיקרים זה אמונה בחכמי ישראל, בליטוע את האמונה האמיתית, בראייה האמיתית, במדרגה הנכונה, בקדושה האמיתית, ותמיד לקחת ברכות מצדיקים, מכל יהודי ויהודי באשר הוא, כן? סיפרתי למורנו רבנו יעקב ראש הישיבה, סיפרתי לו שיום אחד בחמי הפעמים היינו בדרך חיים טובים עם הרב זכר צדיק לברכה והיה רבי ישראל אליזרע. אז היינו תלמידים קטנים, אז רבי ישראל אליזרע, הוא דיבר על ראש הישיבה, שהוא ראה אותו גודל ועוד כהנה וכהנה, הוא הסתכל ואמר לנו, ואמר לרב שמעון, אמר לו, התלמידים שלך מאוד מאוד מבוישים, יש לה שעני מושת פנים. אמרתי לרבי יעקב, אתה לא יכול לתאר לעצמך איזה סומק של אדמוניות עלה לרב עבדיה, איזה בושה שהיה. אני בתור נער זוכר את זה, אבל לא הבנתי למה הרב כל כך צריך להתבייש, כן? לא היה נראה איזה הפרשים גדולים מאוד, כן? ואחרי שעברו כמה שנים הזכרתי את זה לרב. כמו תלמידי חכמים, כמו תלמידי חכמים, כל כך, הוא לא אמר שום דבר, מה הוא אמר, התלמידים שלך בישנים, זה מה שהוא אמר, כן? התלמידים שלך בישנים, זה מה שהוא אמר, לא אמר שום דבר, זה אצל משפחת ביטון, משפחת ביטון, אני מבין, כן? התלמידים שלך בישנים, זהו זה, מה, לא אמר שום דבר, שום מילה אחת, שום כלום, אמר, אני מבייש, מה שהיה, ממש כמו עגבניה. לראות מה זה אדם גדול בתורה, ובאמת גדול בתורה, ולצד שני רואה את המידות שלו ואת הבושת פנים שלו. אז אני אומר, זה עיקר האמונה. האמונה זה ליטוע אמונה בחכמי ישראל. ליטוע אהבה ואחווה בחכמי ישראל. זה עיקר העיקרים. חס ושלום, כשאין את האמונה הגדולה הזאת, אין שום דבר בעולם. רבי אהרון קוטלר, ראש ישיבת ליקו, כן? הוא מספר על עצמו איך הוא זכה להיות ראש ישיבה, ואיך הוא הפריח את השממה השוממה שהייתה באמריקה. הוא למד אצל רב שמעון שקול. וההורים שלו היו עניים מרודים, ועניים מרודים תביא בית. בזמנו בשביל להיבחן, לא היה מצב להיבחן ללכת ככה כל מיני מקומות. וזה, תלך חמישה, ארבעה ימים ברגל, מרחקים גדולים, אוכל אין, צדה לדרך, שום דבר, וגם צדה לא היה להם. אמרו להורים שלו, תיכנס לבתי כנסיות, שמה תשתה, שמה תאכל, וכן עזה הדרך. בלי פלאפונים, בלי כלום, לא יודע איזה כוח, איזה גדלות, איזה אמונה, זה פלא עצום. דרך אגב, גם במרוקו זה היה ככה. מרחקים גדולים, משפחת אל-חדד, הם במקור שלהם במרוקו מתינריה, כן? והם נולדו בקזבלנקה. 14 שעות נסיעה, שום קשר, שום תקשורת, שום כלום. ברוך השם כולם יצאו דיינים ותלמידי חכמים. מסירות נפש ועניות גדולה מאוד שהייתה להם, כן? על כל פנים, רבי אהרון קוטלר מספר, שהוא כל הדרך הוא פחד להיבחן אצל רב שמעון שקול. פחד, איך אני אשב לידו, יבחן אותי, זה יהיה רטט זיע וחלחל, אני לא יוכל לעמוד במבחן. וכל היה שקוע והיה חוזר והיה משנה את הלימוד ואכל מפה ואכל משם, חטוף לענתך, אכל מה שאכל, שתה מה ששתה, עד שהגיע לרב שמעון שקול. כשהגיע אצל רב שמעון שקול והתיישב בפניו, אז הוא ראה שהוא מאוד מפחד. מה היה הבית של רב שמעון שקול? היה חדר אחד שלם, מיטה אחת בצד, המטבח, השירותים, היה באותו מקום. בחד המחת המחתינו. ואז הוא ראה אותו, הסתכל עליו, אמר לו, טוב, אני אבחן אותך עכשיו. אמר לו, אני בוחן אותך שתי שאלות. אם תעמוד בהן, התקבלת בישיבה. אמר לו, שאלה ראשונה, אני שואל אותך, תגיד לי, כמה זמן לא אכלת אוכל חם? אמר לו, 3 שבועות. כמה שמעון שקול ראש הישיבה? דבר הבא. כולם גדלו על תורתו והסוהרותיו של כל השטייגן של רב שמעון שקול. נו, בסדר, קם, סידר, בישל, הכין, הוא לא האמין, רב שמעון שקול מבשל לי, מה הולך פה, איך יעלה לדעת דבר כזה? איך ייתכן דבר כזה? נתן לו לאכול, עוד מנה, וסידר לו, ושימח אותו עד גמירה. אחרי שהוא ראה שברוך השם הוא אכל ושבע ודשן, אמר לו שאלה ב', תגיד לי כמה זמן לא ישנת על מיטה? אמר לו הרב, 10 ימים לא ישנתי על מיטה. אמר לו, היום אתה ישן במיטה שלי. על אותה מיטה שלו. שם הוא ישן.
למחרת בבוקר אחרי התפילה קרא לו, אמר לו, התקבלת לישיבה. הוא המבחן, התקבלת לישיבה. רב אהרון קוטלר אומר, זה הפך אותי לראש ישיבה. זה שראש הישיבה הבין את הנפש שלי, והבין בטח מאיזה מצב הגעתי, מזה נהפכתי לראש ישיבה. מיוחד לנעמי כבסורך, סורך.